היסטוריה ברולפליי הישראלי. לפני כמה זמן נברלנד עשו היסטוריה ואני הולך לספר לכם על זה, והתשובה היא ממש ברורה למה אני הולך לספר את זה, כי אף אחד לא ספר את זה, רק רמזו את זה במקום מסוים. בואו נתחיל. אז לפני כמה זמן הוכרז רשמית שנברלנד נהיה פאבליק, וכל החדרים בדיסקורד טיפה השתנו, ואתם בטח כמוני חושבים למה זה דבר טוב. למה זה דבר טוב שבגללו נהיה היסטוריה, ואני הולך לענות לכם על השאלה הזאת בצורה מאוד מאוד פשוטה. בואו שנייה נתחיל להסביר לכם איך נברלנד עבד לפני פעם, ולמה הוא עבד שונה מכל השרתים בישראל, ואפילו מהעולם, ואיך זה עובד עכשיו. אז לפני כמה שנים, ב-2023, לפני שנתיים, נברלנד הוקם, ורונן היה שם המנהל ביחד עם דורג'ה ודזואן, ואז באותה תקופה מה שקרה זה שפשוט השרת היה לאנשים מוכרים, שחקנים מאוד מאוד גדולים שמכירים, או יוטיוברים מאוד מאוד מעל 10,000 סאבים, כנראה 5,000 סאבים שמקבלים גישה לשרת, או לפשוט אנשים שהיו קונים גישה לשרת. מה זאת אומרת קונים? הם היו הולכים לחנות של נברלנד וקונים פשוט רול שקוראים לו Early Access, שזה מה שאני עשיתי באותה תקופה, ובעצם עם הרול הזה הם יכלו להיכנס וזה נותן לנו הטבות עכשיו לעתיד, ובעצם הרול הזה הוא רול שמי שקנה אותו תמך בנברלנד וזה היה בבטא, וזה עלה 150 שקל וזה עלה פחות ועלה יותר, ולאט לאט השתנה המחירים. ובעצם בתקופה שהרול היה במחירים, אז כמה איזה שבוע אחרי נפתח משהו בשם Open Beta, שבעצם נברלנד היה נחשב מקלוזד בטא לאופן בטא, ששם כבר הייתם יכולים לבוא ולהיבחן ולקבל רול בשם אקסקלוסיב, שזה יש לכם גישה לשרת, זה בחינם, אבל אתם לא תקבלו כל מיני דברים, אתם לא תחשבו בכל מיני דברים וזה, ועדיין היה אפשר לקנות Early Access. ואז המשחק המשיך והיה בחינות, ומי שעשה בלגן פשוט הורידו אותו. הרול טיפה עלה יותר, טיפה עלה פחות, אמרתי זה לא היה יציב, וזה המשיך ככה עד לשנת 2024, ששם כבר נברלנד נהיה נברלנד V1 מקף אלאולסט, אוקיי? באותה תקופה נברלנד היה ברמה מאוד מאוד גבוהה שהוא כבר יצא מבטא. הם עשו את כל הדברים החיוניים, כי בעצם מי שלא יודע נברלנד מתוכנת מאפס. זה אומר, תחשבו משחק עם טמפלייט, הכל משל עצמו, ופשוט מודלים של GTA 5. כן, מי שהבין הבין. תחשבו רכבים, אני לא רוצה לעכב על זה את הזמן, אבל נברלנד היה מתוכנת מאפס. תחשבו פשוט על כל הרכבים של GTA, כל מיני דברים כאלה, ועוד כל מיני תוספים אחרים, וכל השאר מאפס. לא היה בגוגל, לא היו קונים שום סקריפט, אולי מפות ממישהו בשם גאבס, שכל השרתים נו פיקסל, כל השרתים בעולם קונים ממנו, ובעצם נברלנד היה ידוע, למרות שזה היה תקופה לא טובה שלו, שלא היה לו הרבה שחקנים ברוב הזמן, ידוע בכל הארץ ואפילו במקומות בעולם, שנברלנד זה היה השרת שהיה מתוכנת הכי טוב בעולם. וזה מסיבה פשוטה, כי נברלנד היה שרת שמתוכנת מאפס, אין שם באגים, ואם יש באגים הם יכולים לסדר את זה. ההתחלה הייתה קשה, אבל כל השאר זה נתן יתרון ענק. היה שם את האופטימיזציה, ועדיין נשאר שם האופטימיזציה הכי טובה בעולם, בגלל כל הדבר הזה שתחשבו שיש הרבה מאוד אנשים שלוקחים את אותו הדבר, אז זה לא נדיר, ושיש בן אדם אחד שלוקח משהו משל עצמו, אז הוא בונה את זה הכי טוב שהוא יהיה הכי מעל הכל, אם יש לו את היכולות, ולנברלנד יש את היכולות, יש להם מתכנתים מטורפים, וזה בעצם מה שנתן להם לעשות את האופטימיזציה הכי טובה בעולם. ובעצם זה המשיך והמשיך והמשיך ככה, שהשרת לכמה זמן לא היה משוחק, ואני את האמת באותו זמן כבר התחלתי לעבוד על העסק, אז גם עכשיו יש לי טיפה יותר זמן, כי אני ממש בסוף, אבל אין לי כל כך זמן, ולא יכלתי כל כך לעשות עם זה דברים. עבדתי על העסק, עבדתי על הוולוגים שעשיתי לחו"ל, ואז גם אף יוטיובר ברמה גבוהה מעל 60,000 סאבים, כאילו לא מתכוון, ברמה של הרבה סאבים, לא שידר את נברלנד שאפשר פשוט לבוא ולהכיר את השרת בזכותו. וזה משהו מאוד מאוד שמוריד
ואז שרונן ג'י חזר לשחק ארפי, אז פשוט מאוד לשחק בנברלנד, כאילו לפני זה הוא שיחק טיפה בפיאר, ואז הוא, לא יודע, הוא חזר לנברלנד, וטוב שככה. הם אמרו, רגע, אם רונן יחזור, יהיה 120 שחקנים, אבל זה יהיה כאילו נטו בגלל זה. אבל מה שהם לא ידעו, כאילו מה שהם כן ידעו, זה שאם הם עכשיו יעשו את השרת במצב שכל צופה שיש לו GTA 5 יכול לבוא ולהיכנס לשרת, אז זה פשוט יהיה השרת הכי מטורף שהיה בכל הזמנים, והם עשו את זה ונכנסו 300 שחקנים, 200 שחקנים, ומה שבעצם עכשיו קרה זה שאני ועוד שחקן רולפליי בשם טניקס, שהוא יותר מוכר בעולם הארפי, הוא אמר את זה פשוט בלייב והסכמתי עם זה, הייתי בדיוק, סיימתי איזה משהו אז ראיתי את זה, ואז הוא אמר שבעצם נברלנד עשו פה משהו מטורף. אמנם יש טרולרים פה ושם, אבל יש שם אדמינים מאוד מאוד טובים. הם לא נותנים, הבנים שלהם, כאילו לדעתי, וטוב שככה, הם ארוכים. בחיים לא קיבלתי שם בן בגלל שלא הייתי הרבה פייל. יותר פשוט הכירו אותי שם, אבל בחיים כמעט לא קיבלתי, אם בכלל לא נראה לי קיבלתי שם בן פעם אחת. בעצם הם עשו את האפשרות, הם בעצם נתנו לכל האנשים להיכנס לנברלנד, וזה בעצם מה שנתן לשחקן מתחיל, ולמה נברלנד עשו היסטוריה, תקשיבו טוב, הם נתנו לכל שחקן שרצה, אפילו לא נראה לי צריך להיכנס לדיסקורד שלהם בשביל להיכנס, פשוט לבוא, לחפש, הנה רונן ג'י שם, הנה ביטר שם, הנה ככה וככה שם, בואו ניכנס. הם נכנסו, ובום, דוגמית זה בעצם מה שנתן לכל שחקן את האפשרות להיכנס. עכשיו, השרת פאבליק מבחינתם זה לא טוב, כי שרת פאבליק בדרך כלל יש בו 200, 120 שרתים גדולים שהם הרבה שנים בשוק, יש להם 120, 200 שחקנים, במיוחד של קהילות גדולות כמו גיימרס ועוד, יש להם הרבה שחקנים כי הם מבוססים. אז גם אם זה פאבליק, זה יישאר ככה וזה לא ישתנה. אבל עכשיו, שנברלנד נכנס וזה שרת עם שחקנים איכותיים, האלה שאני מכיר לפחות, אז הם יודעים להשפיע עכשיו על הרולפליי בישראל, לעשות רולפליי איכותי, מספיק שבן אדם עושה ככה וככה, מקבל נגיד בן לשבוע, עובר על החוקים, לא בעיה בדיסקורד, רולס, כן, עובר על החוקים, מבין איך המשחק עובד, חוזר ברמה אחרת ולאט לאט לומד מהשחקנים האלה הגדולים וככה לאט לאט משתפר, וזה בעצם טוב לשרתי אלאוליסט שיש עכשיו בישראל, כמו פרטיזן. למה זה טוב להם? כי שחקנים שבדרך כלל מתחילים פייבם, אז הם לא יודעים בדיוק את כל החוקים וגם לא כזה אכפת להם, אז הם לא יכולים להיכנס לשרתי אלאוליסט, כי זה שרתים שצריך להיכנס לדיסקורד, לאמת משהו ואז לעשות עוד אימות קטן, שזה כאילו לא קשה, אבל כן, לעבור בחינה, ואז אחרי שעוברים את הבחינה יש רול, ואז רק אחרי שמקבלים את הרול הזה אפשר לשחק, וזה עדיין עם בנים ועם חוקים ועם דברים בסגנון, ובעצם לעשות את הדברים האלה, אז כאילו אם עכשיו שחקן יבוא מוכן עם התכנות הכי מטורף שיש בארץ, שכל אחד, אני מזכיר לכם, אתם יכולים לבוא לפייבם, לחפש ישראל בחיפוש, ואז נברלנד יהיה לכם בין השרתים הראשונים ולהיכנס. כן, זה כזה פשוט. כל אחד יכול לעשות את זה, פשוט לבוא ולעשות את הדבר הזה, ואז אין איך לעצור כל השחקנים שהם מכירים את רונן נגיד, או מישהו שיש שם עוד, והורידו פייבם, ילמדו מהשחקנים הכי טובים שיש, מהתכנות הכי טוב שיש, לבוא, אם הם נגיד ירצו להתקדם קדימה, יהיה להם את היכולת והם כנראה מאוד יעברו את הבחינות לפרטיזן או לשרתי אלאוליסט ממש בקלות, וזה מסיבה אחת פשוטה שהם למדו הכל בקליל. תחשבו שיש כמו בית ספר למחוננים שכל אחד יכול להתקבל אליו, ויש שם הרבה מאוד אנשים מחוננים ואתה לומד ואז אתה מתקדם לתיכון עם המחוננים האחרים. אז נגיד כאילו שאתה יודע כבר מהמחוננים של התיכון, אתה מתקדם לתיכון השני. תחשבו על זה ככה.
אז פרטיזן אולי עכשיו יש לו שחקנים עם RP טוב ואין לו הרבה שחקנים בשרת, אולי, אני לא בודק את זה, אבל יכול להיות שיש לו 100, פעם היה לו 180, 200 בתקופות ההם, ואז מה שזה נותן לו זה 100 עם רולפליי טוב, סביר פלוס, וזה בעצם נותן את השחקנים עם הפחות רולפליי ללכת לפאבליקים כמו נברלנד. אם הם עושים משהו לא טוב הם יקבלו בן, אם הם נגיד לא יודעים 100% הם ילמדו בגלל שהם משחקים בשרת עם אנשים שכן יודעים 100%, וזה בעצם מה שעושה, זה מקדם את הרולפליי בישראל בכמה רמות. אז בואו נעבור לסגיר. אז חברים, אם נהנתם מהסרטון של היום, אל תשכחו לפרגן לייק, סאב, וכמובן רמון, אני מקווה שהבנתם את מה שאמרתי, פשוט אני טיפה שרוד, אני לא יודע למה, בגלל זה אני נשמע ככה, והייתי חייב לצלם לכם את הסרטון הזה. למה? כי אתם צריכים להבין שעשו פה היסטוריה, ותשתפו את הסרטון הזה לבעלי שרתים שאתם בקשר איתם, שהם allowlist, שהם פשוט עם בחינות, זה כאילו פלוס allowlist, whitelist, דברים כאלה, תשתפו את זה אליהם, והם יבינו למה נברלנד עשו את הדבר הכי מטורף שיש, ותכלס, השרתים האלה מרוויחים 100% רמת RP. טוב, יאללה ביי.